שלום לאיציק קורן ועמית יניב. שלום דפנה. יושב ראש דירקטוריון החברה להתחדשות עירונית אשקלון והמנכ״ל. מה שלומכם? מעולה, שלומנו מצוין וכיף להיות פה. תודה לאירוח. כיף לי לארח אתכם. בעיקר שאני שמעתי שאתם בעצם חברה שעובדת על פי מודל חברתי, וחברה שמתמחה בהתחדשות עירונית באזורי הפריפריה, שזה בהחלט חידוש מעניין. אכן כן, הצגת את זה נכון. אנחנו חברה שקמה לפני קצת יותר משנתיים, כשזיהינו כאנשים שגדלו בפריפריה, כאשקלונים. זיהינו צורך בעצם של אין אף חברה, יש חברות כאלה באזורי המרכז, אין אף חברה בפריפריה שלקחה את הצד של הדיירים. ואחד הוא לקח את עצמנו נושא שהוא גם התחדשות עירונית במודל עסקי וגם התחדשות עירונית שהיא במודל חברתי, בעצם זה שילוב יד ביד. כשאני אומר מודל חברתי, הכוונה פה, קודם כל אנחנו נותנים שירות לדיירים מאלף עטף, אנחנו הולכים איתם יד ביד והופכים אותם ליזמים, כי הם בעלי הקרקע ובעלי הנכסים. הם מקבלים מגוון שירותים החל משמי, אדריכל ותכנון והנדסה וכלכלה ויועצת חברתית וכל מה שצריך. אנחנו בעצם רצים איתם מהכנת התוכניות עד קבלת היתר. שהמטרה פה זה בסוף לצאת למכרז ליזמים ולהביא להם את היזם שימקסה להם, ייתן להם את התמורות הטובות ביותר. ובעצם אנחנו הופכים את הדיירים לכוח מניע ויוזם את הפרויקט של עצמם. אגב, ללא עלות, אנחנו את שכרנו גובים מהיזם בסופו של דבר. זה המודל החברתי. מעבר לזה, העניין פה שאנחנו בעצם גם נכנסים קהילתית לאותם שכונות שעובדות איתנו, אותם מתחמים שהחתמנו, לדוגמה, אנחנו פתחנו מרכזים קהילתיים, אנחנו מתארחים אצלם שישי שבת ובחגים, אנחנו נושמים אותם, חיים אותם, מבינים אותם מה הצרכים שלהם, מה חסר להם, יוצרים אמון עוד לפני שלב ההחתמות, ריצה של משהו בערך שנה, כשנה לאותו מתחמים ענקיים, אנחנו מדברים על מתחמים של 40 דונם, לדוגמה, אוקיי? משהו כמו כמעט 1,000 דירות. בין 800 דירות בעצם. זה נשמע מדהים, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, אבל בסופו של דבר אתם לא מלכר. אנחנו לא, נכון. שנייה, אז איך הופכים את זה לרווחי? אז יפה. בגלל זה אנחנו הבאנו את האנשים הטובים ביותר, המנוסים ביותר בארץ להתחדשות עירונית, החל מחי מסילתי, השמי שלנו, שהוא אמור לעזור לנו למצוא את אותם מתחמים, להפוך אותם לכדאים, ומה צריך בשביל להפוך אותם לכדאים, כדי להביא יזמים, כי לא יעזור כלום, אם לא יהיה רווחיות, הם לא יבואו. ברור. החל מאדריכל שאמון בנושא התכנוני הנדסי, והחל מרותי שרת, מומחית התמ"א 38 ופינוי בינוי ברמת גן לשעבר, שעשתה שם מהפכה אדירה. היא בעצם הגוף שלנו בעירייה, אנחנו נותנים שירות גם לעירייה, אנחנו עוזרים לעירייה בעצם להכין תוכנית מתאר עיר כמו שצריך. החל מיועצת חברתית שמדברת את השפה של הדיירים, נותנת להם את הצרכים שלהם בעצם. עמית, אתם מתחילים בעצם באשקלון כפיילוט. אשקלון זה הפיילוט, כן. מה, לאן אתם ממשיכים משם? יש כבר תוכנית? אשקלון כפיילוט, יש תוכנית. דיברנו על זה גם פה בפאנל, איציק, הדובר של החברה. כבר קיבלנו הצעות, בגדול כל הפריפריה, מי כבר טבריה ובית שאן ואשקלון ובאר שבע, כל מה שאת קוראת בעצם פריפריה. מבחינתנו כבר זה לא... המדינה שלנו שהיא כל כך קטנה, שגם איציק דיבר בפאנל, משהו כמו 700 קילומטר, זה מבחינתנו זה לא צריך להיות פריפריה. אשקלון שאנחנו... אני אישית כרגע גר שם. כוונתו שמדינת ישראל, אנחנו יודעים, אורכה לא יותר מ-700 קילומטר ורוחבה לא יותר מ-200 קילומטר. אני מאמין אישית שלא יכול להיות במדינה כזאת שיש את המושג הזה פריפריה בכלל. אני הייתי חי הרבה שנים בסינגפור, ואני ראיתי את המהפכה שקרתה שם בעניין הזה, ואני חושב שזה אפשר לקחת משם הרבה השראה, כי אני קודם כל מצדיק את היזמים שלא לא נכנסים לתחום התחדשות עירונית בפריפריה, כי זה לא כלכלי כיום, ושזה אנחנו פה, כדי לגרום להם להיכנס, כי אני גם אמרתי את זה בפאנל, במימוש החברתי היום, לא יכול להיות שאף אחד לא זועק פה את הזעקה הזאת של הפריפריה, כי כשיקרה פה ויקרה, רעידת אדמה כמו שקרתה באיטליה, גם להם זה, מגיע שיהיה להם... אחרי זה יגידו לא ידענו מה לא ידענו, והנזקים הכלכליים, עזבי את ההרוגים שהיו פה חלילה, הנזקים הכלכליים, אני לא יודע אם מדינת ישראל תוכל... אנחנו נחזור 50-60 שנה אחורה. והסבבי לחימות שאנחנו עוברים כאן, אם זה אשקלון כפיילוט, אני חוויתי שם 3 סבבי לחימות, אנשים שם אין להם איפה, אין להם מיגון. זאת אומרת, הם מתחבים במדרגות שזה הפתרון. מסכימה איתך. ועלינו להביא את היזמים הטובים ביותר לאותם דיירים על ידי הפיכת המתחמים האלה, בשיתוף פעולה עם העיריות, עם הרשויות והמדינה, להפוך את האזורים האלה לכדאים כלכלית,
כי אני חושב על כל הריבים שקורים פה, כן היטל השבחה, לא היטל השבחה, כן תביאו כסף, לא כסף, אנחנו לא באנו, אנחנו באנו לעבוד בשיתוף פעולה, כי אני חושב שאני קורא לזה cut the bullshit, כאילו בואו נתחיל לעבוד, יש את הפריפריה, יש את הכסף למדינה, הכל עניין של סדרי עדיפויות. אנחנו פה לעשות את זה, וזה יהיה חזוננו לעשור הבא. אני חושבת שזאת לחלוטין יוזמה ברוכה, ואני מחזקת את ידיכם. אנחנו מאמינים בזה, וזה תשוקתנו, וזה יצליח. תודה רבה לך. תודה רבה.